לפני תקופה די ארוכה קיבלתי מייל שבמייל הזה הבן פנה אליי עם פוסט שאבא שלו פרסם. הפוסט היה מאוד קשה, המילים שם היו מאוד קשות. אחד הרגעים הקשים שלי בתור אבא, לקרוא אבא, לקרוא מה אבא כותב, מה החשיבות בעולם הזה, יותר נכון, ממה חייב להיזהר, ממה חייב להתרחק, מה חייב לא לעשות. והלוואי שנתחזק בשיעור הזה ביחד. אני רוצה לכתוב מכתב, ככה כותב אבא. אני רוצה לכתוב מכתב מקירות ליבי וממקי נשמתי. אני רוצה לכתוב, בגלל שאני כבר לא יכול להגיד. לך אני רוצה לכתוב, לפלונית. למרות שמהרגע הראשון יחד לא הסתדרנו, למרות זאת אהבתי אותך. נתתי לך הכל והראיתי לך עולם ומלואו. קניתי לך ועשיתי הכל למענך כדי שלא יחסר לך. עבדתי קשה שלא תעבדי את בעצמך. ימים ולילות נקרעתי שלך דבר לא יחסר בעולמך. לכם, לילדים שלי, לשלושת הילדים שלי, לבת, לשני הבנים, לפלונית, פלוני ופלוני, אתם הייתם שמחת חיי. האושר, החיוך, הסיבה להישארות שלי. לא היה לי רגע שלא נתתי לכם. לא היה לי רגע שלא עשיתי למענכם. לא הייתה שנייה שלא חייתי אתכם. כל מה שהיה לי וכל מה שהשגתי היה רק בשבילכם, להורים שלי היקרים, שכל כך אהבתי, חיבדתי ושימחתי, שהייתם נר לרגלי, כתר לראשי, האלוהים שלי, לאחים שלי, שהייתי לכם חומת מגן, אח דואג, אוהב, תומך, בוכה איתכם וצוחק, שמח שטוב לכם, ורע לי כשרע לכם. לשכנים שלי שתמיד עזרתי, אכלתי וחייכתי אליכם. הקדמתי לכם בוקר טוב ולילה טוב. אהבתי אתכם. לחברים שלי, שתמיד הייתי נאמן ונשארתי כזה. דאגתי ואהבתי. לא השתניתי לעולם מולכם. למעבידים ולעובדים, שאיתם עבדתי ותחתם עבדתי, שאת הנפש עליכם מסרתי. רציתי לומר לכולכם תודה. אין לי עוד כוחות רבות לכתוב, אבל היה לי חשוב להודות לכם, לכל אלה שעברתי בחיים ואיתם חייתי. רציתי להגיד לכם תודה. התודה העיקרית היא לך, פלונית, גרושתי, שלא יכלת לראות אותי מאושר סוף סוף, כי זה היה בלעדייך. תודה לך, פלוני, הבוס שלי, שהאמנת לגרושתי, שגנבתי ממך, ועל זה פיתרת אותי. הייתי פועל הכי נאמן לך. תודה לך על שהשארת אותי נטול עבודה, נטול שכר וללא מכתב המלצה, כי גנב קראת לי. 23 שנות חיים אצלך, מ-46 שאני חי, חצי חיים, אחי. הייתי שם בשבילך, אבל לא האמנת לי. תודה להוריי שלא קיבלתם את זו שאהבה נפשי, את זו שריפתה אותי, את זו שהרימה אותי, את זו שהחזיקה והחזירה לי את החיוך לפנים שכבר שכחתם, את זו שרגע אחרי הגירושים שלי, שנשארתי לבד בחיים, מילתה והחייתה את נפשי. תודה לחמשת האחים שלי
שהיו רגילים לראות אותי בוכה ולהכפיש אותי שסוף סוף ראו אותי צוחק. בסבל שלי הייתי שלכם, ובשמחה שלי הפכתי זר לכם. תודה לכם שהאמנתם למה ששמעתם, ולצערי שכחתם את מה שראיתם. תודה לשכנים העמומים שלי שהיו באלם ולא האמינו כמה רע אני, למרות שרק טוב ראו ממני. תודה לחברים ששמחתם שסבלתי, ושהפכתם לסבול ששמחתי. תודה לכם שבכאב שלי הייתם גאים בי, ובשמחה ובאושר שלי התביישתם בשבילי. תודה לעובדים תחתיי שכעסו עליי שאני גנבתי, שהרסתי לנסיכת החיים, שפירקתי בית וגמרתי את הילדים. תודה שזכרתם לי את מה שהמציאו עליי, ולא זכרתם לי את מה שחוויתם איתי. ולכם, לילדים שלי שאני הכי אוהב בעולם, מאוד מתגעגע. שהאמנתם לשקרים של אמא שלכם, והסובבים אותה ואותכם. ביום ככה בעיר פתאום, שכחתם מה עברתי. שכחתם כמה סבלתי. שכחתם כמה הושפלתי. שכחתם כמה בכיתי. שכחתם שלעולם עיניי לא הביטו באישה זרה. שכחתם שבגידות, שקרים ורמאים היו מסינת נפשי בחיים. שכחתם שאפילו במשחקי קלפים לא שיקרתי. שכחתם שכל שקל בחיי לכם נתתי. שכחתם שעבדתי למענכם. שכחתי שחייתי בשבילכם. שכחתם שלמרות הכל, עד שלא גדלתם לא עזבתי. שכחתם. שכחתם אותי. וביום אחד זרקתם אותי לכלבים. והשארתם אבא כמוני, אוהב, בלי הילדים. סליחה ומחילה ממכם, מכולכם. לא ידעתי שלהיות מאושר זה אבון. לא ידעתי שלקום בבוקר עם חיוך זה אסון. לא ידעתי שלא לריב יותר זה שיגעון. לא ידעתי שאם טוב לי, זה יהיה הסוף שלי. אז עייפתי. פשוט עייפתי. הכאב ניצח. אתם ניצחתם אותי. אז החלטתי לעשות את מה שרציתם. החלטתי להסכים עם מה שאמרתם. החלטתי להרים ידיים שוב. כי לי אסור היה שעל פניי החיוך ישוב. אבל הפעם אני רוצה שתרגישו את מה שאני הרגשתי. הפעם אני רוצה שתבינו את מה שאני הבנתי. הפעם אני רוצה שתתגעגעו אליי כמו שאני התגעגעתי. אני רוצה שתעריכו אותי. אני רוצה שתחפשו אותי כמו שאתכם אני חיפשתי. אני רוצה שתאהבו אותי כמו שאהבתי. אני רוצה שתרצו לחבק ולנשק ולדבר ולאהוב כמו שאהבתי. אני רציתי. אני התחננתי. אני בכיתי. אני אהבתי. ועכשיו תורכם. רגע אחרי הפוסט הזה, אבא בן 46 ירה לעצמו כדור בראש. קל קדוש, יש פה מכתב של אבא שהילדים עזבו אותו, אישה לכלכה אותו, השכנים השמיצו אותו, הקרובים נידו אותו, ההורים כעסו עליו, החברים בגדו בו, החוקים חיבקו אותו אבל לא הספיקו. המכתב הזה, הפוסט הזה, עלה לרשתות לפני כמעט 2.7 חודשים. לפני שבועיים, רגע לפני פתיחת
כל העניין של המרחב הציבורי, פונה אליי במייל הבן. הילדה בת 23, הבן בן 21 ועוד ילד בן 16. פונה אליי הבן האמצעי, הבן הגדול משני הבנים. אומר לי, אני שלחתי לך אז מייל והגבת לי, אבל הגבת לי בתקיפות. כעסתי, הפסקתי לשמוע, נחלחתי. אומר, אבל למה אני חייב להגיד לך את התוצאה של מה שעשינו כולנו ביחד? היום אמא שלי בדיכאונות וחרדות. אנחנו הילדים יתומים ויתומות, אבודים ואבודות. הסבא והסבתא שלי אמנם כבר כמעט 3 שנים אחרי שאיבדו בן, אבל עדיין באבל יושבים ואת עצמם מאשימים. השכנים, חברים הקרובים, עכשיו כולם משבחים, נזכרים ומתגעגעים. שאל אותי מה התשובה על זה, איך ממשיכים לחיות עם זה. אתם יודעים, מוטי, אתם יודעים למה זה? יש לזה הרבה סיבות. הסיבה העיקרית זה מידות רעות, זה דמיונות, ובעיקר לשון הרע, הכפשות, הוצאת שם רע, קנאה, כפיות טובה. האושר שאדם חיפש ומצא, עד שמצא, אף אחד לא היה מאושר בשבילו. אומר קהלת זין חטא, טוב אחרי דבר מראשיתו. שאלת הזה בא ופונה אליי ושואל אותי ומדבר איתי, אני מבין שהוא לא הבין את הסוף של מה שהוא התחיל. הוא לא ראה את הסוף של מה שהתחילו. הוא לא ראה את התוצאה. הוא היה חי את המעשה. אתמול או שלשום, אני כבר לא זוכר, לדעתי זה היה שלשום. אני מגיע מאוחר בלילה ועוצר לידי בחור שאני מאוד אוהב. בחור שגדלתי איתו באולגה. הוא ראה אותי, הוא עצר, הוא יצא, הוא בא, חיבק אותי. והוא סיפר לי שבצער גדול, אני מאוד אוהב את ההורים שלו. יש לו כזה קעקוע על היד. truth of, כאילו, אמת עד המוות. באנגלית. הוא כזה דע, קצת כזה, אחרי כמה כוסיות ככה, ברוך השם שהוא חיבק אותי. אתה מריח את הערה כזה, השתבח שמו. הוא אומר לי, הרב, אני חי רק על המשפט הזה. אמת עד המוות. אני מוכן למות על האמת. אמרתי לו, אבל למה אתה ככה? מה קרה? אומר לי, אני קצת ככה. החלטתי שאני לא רוצה לעבוד בתקופה הזאת. אני רוצה קצת לשתות. למה? אומר, ההורים שלי עוברים גירושים קשים. מה קרה? אומר, אמא שלי תפסה את אבא שלי. אמרתי לו, ואבא, אבא, ככה, אומר לי, אבל הרב, אני לא נכנס באמצע. לא לוקח קצת. יש לי אבא שאני מת עליו, הוא עשה הכל בשבילי. מה שביניהם זה ביניהם. תדע לך, אמרתי לך, אני גאה בך. אתה נתת לי חשק לעשות שיעור שהרבה זמן רציתי. תדע לך, כל ההתחלות יפות אומרת הגמרא. כל ההתחלות, אני אוהב אותך, מי אמור, תי אמור, חרת, ברת. השאלה זה איך הסוף. אם אתה ילד כזה חכם שאתה לא צייר את אבא שלך, כי הוא אבא שלך, בתור אבא אני מכיר אותו, הוא מושלם. אתה מספר לי, אני מזועזע, אני לא מאמין בכלל שאתה אומר, שזה אמיתי. הרב, אני לא נכנס ביניהם. תראה, אני גאה בך, שתדע לך. אתה רואה את הסוף, אתה. תראו מה פה של בן אדם יכול לעשות. אנחנו שרים את זה בכל ערב שבת. מראש, מקדם, נסוכה, סוף מעשה, במחשבה, תחילה. הילד הזה אומר, הרב, אני נשבע לך, אם אני היום חוזר אחורה, אני מחבק, אני גר עם אבא, אני מחבק את אבא.
אין אבא יותר. איך אמר לי גבר? אמר לי, אני 18 שנה אני חי איתה. עכשיו היא רוצה להשתנות. פתאום היא רוצה להשתנות. אחרי 18 שנה כל יום היא רצתה להשתנות, עכשיו היא אומרת אני אשתנה. 18 שנה אני חי איתה. היום אני זהו, היום אני מבטיחה להשתנות. אבל גם אתמול הבטחתי להשתנות. לא, היום אני אשתנה. אחרי שבוע אומרת לו, אתה רואה שהשתניתי? מה, למה אתה לא... אומר לה, אומר לה, דעת, זה כמו... הוא אומר, ככה אמרתי לה. הוא אומר, זה כמו ילד בא לאבא, אבא, מלווים רודפים אחריי, אני חייב להחזיר להם את הכסף, 40 אלף, יש לך לעזור לי? הוא אומר, עזרתי לך מספיק, אני לא יודעת, ויש לו. עזרתי לך, אני לא עזור לך. אבא, תעזור לי, 40 אלף. אבא, אני אתאבד אם לא, לא, אתה לא, אתה כבר, אתה בסדר, אתה... אבא, אני אתאבד, לא, אני לא, אני יודע. ויש לו את 40. הוא אומר, רוצה לחנך אותו, אבא, רוצה לחנך אותו. דרך חינוך, אולי הוא צדק, אבל... אמרתי... הוא אומר לי, אתה יודע מה אמרתי לה? אמרתי לה ש... הילד אומר, אני אתאבד! אבא אומר לו, לא, אתה תסתדר. אבל דעת לה, תחזיר. הילד קיבל מכות, נכנס לסטרסים. הוא התחיל לרדוף אחריו, הוא מהפחד שם חבל. אומר לי, הרב, אתה יודע מה אמרתי לה? אמרתי לה שאבא, כל השבעה בוכה. אומר, אם היית יודע שהוא יתאבד, הייתי נותן לו לא 40, 400 אלף. ואתה יודע מה אנחנו, מה הבעיה שלנו? אנחנו נזכרים שמאוחר. אנחנו נזכרים שאין לי יותר את המחר, זהו. אי אפשר יותר להקים את האדם מהאפר. זהו. זה הבעיה שלנו. אנחנו נזכרים שמאוחר. אנחנו מבינים שנגמר. וזה מה ש... זה מה שאומרת התורה. מראש, מקדם נסוכה. מראש, מקדם. תחשוב, תחשוב. תראה את הקדימה. כי סוף מעשה במחשבה תחילה. איך לא חשבת על זה? עכשיו ההורים בוכים. ההורים שלו, של המיטה בוכים. היה לא טוב עם האישה, היינו מקבלים אותה. לא, לא, לא קיבלנו, לא רוצים אותה. לא. נו מה, עכשיו כי אין, לא רוצים אותה, אין אותה, אין אותו. זה יותר טוב. זה יותר טוב מותי. ומה ההרס לזה? ההרס לזה זה הפה שלנו. זה הקינה שבנו. זה כפיות טובה. נתן לך, קנה לך, היה, עשתה לך, עשתה לך שנים. אתה הולך מפיץ עליה עכשיו סרטונים, אתה לא מבייש. שנים שירתה אותך, שנים עשתה בשבילך. לא משנה מי טעה, מה לא טעה. אתה הולך ככה, פותח עליה, אתה גומר לה את הצורה שלה, אתה הורג אותה. אתה יודע מה זה הפה הזה? אני אומר לך על עצמי, כמה צריך לשקול לדבר בכלל? לשקול לדבר, תראה מה אומר הזוהר הקדוש. השומר על שם חברו נשמר גם שמו. אתה תשמור על שם חבר שלך, גם השם שלך ישמר. שואלים רבותינו, השומר על שם חברו נשמר גם שמו? היית אומר נשמר שמו, למה גם שמו? השומר על שם חברו, תכתוב, נשמר שמו, למה גם שמו? אומר, גם זה גם בניו. אתה תלכלך עליו, דע לך, ילך לוחה על הבנים שלך. מה אתה חושב? השומר על שם חברו, נשמר גם שמו. מי זה גם שמו? לא רק שהשם שלך ישמר, גם השם של הבנים שלך ישמר, כי אתה שומר על השם של כולם. אתה שומר על אנשים. אתה לא מנחל. אתה תראה, גם לבנים שלך לא ילך לבוא. לא רק שאליך לא, גם לבנים לבנים. שמרת על אחרים. שתק. כמה אפשר תובנות לקחת מהמכתב הזה שקראתי, מהפוסט הזה שקראתי לכם? כמה תובנות יש לי? שיעורים שלמים, פשוט אני לא, אני, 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 אני לא אספיק פה. כמה תובנות. תראו איך בן 46 דפק כדור בראש. התאבד אבא. הלשון. הלשון. מאחלים רע אחד לשני. מאחלים רע, מחכים לרע. אני מכיר בחור, שאלתי אותו, למה יש לך מזל? למה בסוף הקדוש ברוך הוא כל דבר נוגע בך? אתה נוגע בכל פירורים של זהבני. איך? הוא אומר לי, לא היה בחיים פרידה שנפרדתי, ונפרדתי מלוכלך. תמיד גרמתי, אם זה היה לה, להבין אני לא בשבילך. ואם זה היה איתו, אתה תמצא יותר טוב ממני. וכל פעם שנפרדנו, אמרתי, הלוואי, השם ישלח לו רק טוב.
אני אומר, בן אדם בן 43. אומר לי, אז זה הדבר הכי שיש בי. אני נפרד טוב. אני נפרד יפה.